כשאתם נכנסים לסופר ורואים את המדפים של החלב, את מחלקת החלב, סליחה, אתם תראו תמונה ממש דומה לזו. הרבה מאוד מוצרים מעובדים, עשירים שומן רווי ואו סוכר או מלח. עכשיו, למרות זאת, רוב האנשים שצורכים מוצרי חלב אומרים שהמוצרים האלה הם מזינים והם חיוניים כי הם מכילים סידן. אז נכון, מוצרי חלב מכילים סידן, והם מכילים עוד כמה דברים חוץ מסידן. חשבת טוב? שומעים? מוצרי חלב מכילים סידן, אבל הם לא רק מכילים סידן, הם מכילים עוד כמה דברים. ומוצרי חלב הם מזון, ומזון מעצם ההגדרה שלו, כמו כל מזון, מכיל מספר רכיבים תזונתיים. אז אפשר לקחת כל מזון ולהפוך אותו לאיזושהי מבחרת של רכיבים תזונתיים, כמו שעשתה מועצת החלב. אני מביאה לכם תפוח אדמה. אם אנחנו לוקחים תפוח אדמה, אנחנו יכולים ממש לעשות גם כן קמפיין שלם למה תפוח אדמה כדאי שיהיה 3 מנות ליום, ובואו תראו למה. כי תפוח אדמה מכיל ברזל בכמות יפה, מגנזיום, זרחן, אשלגן, נחושת, מנגן, אבץ, יש לו לא מעט מינרלים חשובים. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על קמפיין השיווקי של מועצת החלב על נבחרת מנצחת של רכיבים תזונתיים, הם הביאו שם 3 מינרלים. הם הביאו את האבץ, את הזינק, הם הביאו את האשלגן ואת הסידן. אם אנחנו מסתכלים על תפוח אדמה, בתפוח אדמה יש פי 5 יותר אשלגן ממה שיש בכוס חלב, ויש פי 3 יותר מגנזיום מאשר יש בכוס חלב, אבל עוד אחד מהנבחרת שלהם זה הזרחן, סליחה, האבץ. האבץ יש בדיוק אותה כמות שיש בכוס חלב. יש גם ברזל, בחלב אין ברזל, ובעצם ילדים נמצאים בחסר גם לאשלגן, גם למגנזיום, גם לסיבים תזונתיים, גם לברזל, ובאמת תפוח אדמה יכול לספק לנו את זה, ועוד ועוד ויטמינים נוספים, כמו ויטמין C בכמות יפה, נרצין, ויטמין B6, פולט ועוד. עכשיו, אחד הדברים שאם אנחנו באמת נעשה את הקמפיין הזה, ואפשר לעשות אותו על כל מזון, ובכוונה אני בחרתי תפוח אדמה, כי תפוח אדמה זה לא מזון על, זה לא המזונות שדיברו עליהם כמו עלים ירוקים. ותדמיינו לכם מצב שבו עכשיו נותנים לכם המלצה לאכול 3 מנות תפוח אדמה ביום. עוד מצב אבסורדי, תדמיינו אמא רצה אחרי הילד שלה עם שקית אפו צ'יפס בגן, או איזשהו שקית של פרינגלס, כי הפרינגלס יספק כמות סיבים מדהימה, ברזל, אשלגן ומגנזיום בכמות שילדים היום חייבים להשיג, והם לא משיגים. הרי זה מכוחך אם תהיה המלצה כזאת. אבל בכל אופן אנחנו רואים אמהות רצות עם פרוסות גבינה צהובה, עם קוטג' ומעדנים אחרי הילדים שלהם, כי מוצרי חלב זה חשוב, אבל הנה אנחנו רואים שגם ציון התזונתי של תפוח אדמה הוא הרבה יותר גבוה מאשר של כוס חלב. ואם הייתי לוקחת ברוקולי זה היה ציון של 92. אם אנחנו מסתכלים על ילד בן 8 שאוכל 3 מוצרי חלב ליום מקבל, אנחנו נראה שהוא מקבל פה לא מעט דברים בעייתיים גם, ובחרתי 3 מוצרי חלב שרוב האוכלוסייה תופסת כבריאה וכמזינה, כמו כוס חלב 3%, 4 כפות קוטג' 5% ועושה 1 של גבינה צהובה. ילד בן 8 שאוכל רק את 3 מוצרי החלב האלה לבדם מקבל כרבע מכמות הקלוריות העולמית המומלצת, והמשמעות של זה, שזה בא על חשבון מזון אחר. שזה בא על חשבון מזון עשיר בברזל, שרוב ילדי ישראל נמצאים עם אנמיה, זה בא על חשבון מזונות עשירים בסיבים שהילדים לא מגיעים לקצובה היומית המומלצת, האשלגן, המגנזיום שהזכרנו, אז אנחנו גם יכולים לראות שבאמת 3 מוצרי החלב היום מספיקים לנו 0 סיבים תזונתיים, שחשובים לשמור על בריאות מיטבית. כמעט 0 ברזל, ולא רק זה, הם גם מונעים ספיגת ברזל. אבל עוד דבר שחשוב לראות, ש3 מוצרי החלב האלה לבדם מספקים לנו עודף חלבון. ילד בן 8 זקוק ל-19 גרם חלבון ליממה, ומ3 מוצרי חלב האלה הוא מקבל 26, זה עודף. ואנחנו יודעים שעודף חלבון בתזונה שלנו קשורה בהשמנה, במיוחד בילדים, וכשזה בא ממקור בעלי חיים, אנחנו יודעים שזה גם מעלה את הסיכון לתחלואה,
זה מעלה פקטור שנקרא IGF-1, חלקכם בטח שמעתם, את הסיכון להזדקנות ולסרטן. גם שלושה מוצר חלב האלה מספקים לנו יותר מכמות השומן המומלצת ליממה, שומן רווי המקסימלית המותרת, וכשני שליש מהצריכה המקסימלית המותרת לנטרן, המוצגת קצת השתבשה. אבל חלב הוא לא רק רכיבים תזונתיים, והמון פעמים אנחנו מפספסים את זה. החלב פרה אמור לגרום לעגל מבחינה אבולוציונית לעמוד מעל הרגליים ולהימנע מטריפה, ולכן החלב אמור לגרום לעגל או לעגלה לעלות כמעט קילוגרם כל יום. מה המשמעות של זה לאורך כל החיים? אנחנו לא יודעים. אבל אנחנו כן עכשיו לומדים שחלב מכיל גם כל מיני פקטורי גדילה, כל מיני חומרים של מערכת החיסון, שאנחנו פשוט לא יודעים עליהם מספיק. אחד הדברים שהתחילו לחקור בזמן האחרון זה את הורמוני המין בחלב. צריך להבין שחלב ישראלי הוא חלב תעשייתי. המקור שלו בפרות הרות. הפרה הישראלית, אנחנו ככה חושבים שמדובר בחלב, זה מוצר טבעי, אבל החלב ישראלי התרחק בצורה כל כך קיצונית מהטבע. הפרה עברה השבחה גנטית, היא מקבלת מזון שלא מותאם למערכת העיכול שלה, מעברים אותה כל שנה. אחרי העיבור, בעצם חולבים אותה. חולבים אותה 7 מתוך 9 חודשי ההיריון, וכשההורמונים, אסטרוגן ופרוגסטרון, ההורמונים שאמורים לשמור על השליה, להחזיק את ההיריון, עולים כתלות בחודשי ההיריון, זה מצב לא טבעי. זה המצב שגורם לזה שחלב תעשייתי נמצא כמכיל הורמונים, לעומת חלב מסורתי שלא. ואחד החששות והסיבות שהתחילו לבדוק את הדבר הזה, מכיוון שראו עלייה באי פריון בגברים ונשים, רואים יותר ויותר התבגרות מינית מוקדמת, רואים יותר עלייה בסרטנים תלויי הורמונים, ואחת החששות שזה קשור בעצם לחשיפה חיצונית להורמונים. ומהמזון, אז חלב הוא הספק המרכזי של פרוגסטרון בתזונת האדם ושל רוב האסטרוגן במזון, ועל זה אין מחלוקת בקהילה המדעית. עכשיו, השאלה החשובה זה, האם זה מסוכן? והתשובה היא, תלוי את מי אתם שואלים. אם אתם תשאלו את מועצת החלב ואת משרד החקלאות, הם יפנו אתכם לדוח הזה, דוח ג'קפה משנת 2000, הדוח הזה של ארגון הבריאות העולמי וארגון החקלאות של האום, מתבסס על מחקרים מלפני 30 שנה. לפי המחקר הזה, לפי הדוח הזה, אפשר לצרוך בבטחה כ-200 ליטר ליום כל יום, ולא יקרה לכם שום דבר. אבל אם אנחנו נסתכל, איך קבעו, את הסף, יש פה בעיה במצגת. טוב, אני אגיד את זה, למרות שאתם לא תראו. הם קבעו את הסף הבטוח לחשיפה להורמונים על סמך 2 מחקרים בלבד, על מחקר ב3 נשים בגיל המעבר ועוד מחקר ב26 נשים בגיל המעבר. הם נתנו להם מינון תכשיר הורמונלי למניעת תופעות גיל המעבר במינון הולך ויורד, עד שהם הגיעו לאיזשהו מינון שלא הייתה כבר השפעה על תסמיני גיל המעבר, למשל גלי חום. ברגע שהם הגיעו לאותו מינון שלא השפיע על התסמינים, הם לקחו את המינון הזה, חילקו אותו באיזשהו פקטור כמקדם ביטחון, והם אמרו, אוקיי, זה יהיה סף בטוח. עכשיו, צריך לשאול 2 שאלות. שאלה ראשונה, האם אפשר להשליך מאוכלוסייה של נשים בגיל המעבר על אוכלוסיות של גברים וילדים לפני גיל בגרות מינית? אישה, הגוף שלה בנוי להתמודד עם כמויות גבוהות של הורמונים, ילדים, היצור העצמי שלהם הוא אפסי. והשאלה השנייה, האם אנחנו יכולים להתבסס ולהניח מתופעות של גיל המעבר מאיזשהו תכשיר כזה על תהליכים שקורים ברמת התא, על התבגרות מינית מוקדמת בילדים, על שינויים ארוכי טווח? אנחנו נמצאים בעידן האומיקס, זה עידן שאפשר לשאול שאלות מחקריות על ידי השתקה וביטוי של גנים וחלבונים. לכן להפנות לדוח כזה לא רלוונטי. אבל זאת גישה אחת, יש גם גישות שונות. גישה נוספת זה גישה של ה-FDA. ה-FDA אמר דבר כזה. אנחנו צריכים לבדוק מי האוכלוסייה הכי רגישה לחשיפה להורמוני מין,
ניקח אותה ולפיה נקבע מהו הסף הבטוח לחשיפה. והם באמת לקחו את הילדים לפני גיל בגרות מינית, הם דרך איזושהי נוסחה מתמטית העריכו כמה, מה רמת היצור העצמי של ילדים לפני גיל בגרות מינית לאסטרוגן ולפרוגסטרון. והנוסחה הזאת אנחנו יודעים היום שהיא לא נכונה, שהיצור העצמי הוא הרבה יותר נמוך, אבל עדיין מה שהם עשו פה הוא מעניין. הם קבעו ערך סף של 60 ננוגרם אסטרוגן ליום. על פי ממצאים בחלב ישראלי יש 10 ננוגרם אסטרוגן, וערך הסף שהם קבעו לפרוגסטרון הוא 1.5 מיקרוגרם, בליטר חלב ישראלי יש 10 מיקרוגרם של פרוגסטרון. המשמעות כבר שאנחנו יורדים מ-200 ליטר כבטוחים לעד 6 ליטר חלב ביום לאסטרוגן ופחות מחצי כוס חלב לפרוגסטרון. גם חשוב לדעת שהורמונים הם עולים כתלות באחוז השומן. זאת אומרת, הכמות שנמצא בחלב 3% היא לא אותה כמות שאנחנו נמצא בגבינה שמנה או חמאה. בשנת 2006 פרסם מכתב העת היוקרתי Human Reproduction סקירה שלקחה את כל המחקרים שבדקו מה רמת היצור העצמי של אסטרוגן בקרב ילדים, והם גילו שהרמות שחשבו עד עכשיו הן נמוכות בצורה קיצונית, והם שללו את המסקנות של דוח ג'קפה וה-FDA מכל וכל. הם דיברו על רמות של... אני אבל אגמק, אז הכל פה ישתבש. הם דיברו על רמות של 0.04 ננוגרם לאסטרוגן. רגע, אוקיי, זה כן בערך בסדר. ובעצם אם בקוס, סליחה, בליטר חלב יש 10 ננוגרם, אנחנו כבר מדברים על כמות זניחה של חלב כבטוחה. אותם מחקרים חדשים שהתפרסמו באותו כתב עת, גם הייחוד האירופי ראה אותם, ובדוח באותו נושא הוא קבע שאסטרוגן הוא מסרטן ודאי ופרוגסטרון הוא קרוב לוודאי מסרטן, ולא ניתן לקבוע להם סף בטוח. יתרה מזאת, הם ממש מדגישים שעלינו להיות מוטרדים מחשיפה של ילדים לפני גיל בגרות מינית להורמונים האלו, ושיש להם כל מיני השפעות, אם זה השפעות אנדוקריניות, התפתחותיות, של מערכת החיסון, נוירוביולוגיות, אימיונוטוקסיות, גנוטוקסיות, והרבה מאוד השפעות נוספות. אז אנחנו ראינו פה שיש כל מיני ספים שכל אחד אומר משהו אחר. אנחנו בעצם לא יכולים על סמך הספים האלה לדעת האם זה באמת מסוכן, האם אנחנו עכשיו משתי חלב, מה המשמעות של זה, מה המשמעות של זה לאורך זמן, האם זה נספג במערכת העיכול. אז בשביל זה צריך מחקרים, מחקרים קליניים. העניין הוא שבמחקר החלב יש כל כך הרבה מחקרים על חלב, אבל כשזה נוגע לתחום של ההורמונים, אני יכולה לספור לכם את המחקרים על כף יד אחת. אז אני מביאה לכם את מה שיש. המחקר הראשון הוא של חוקרת בשם גנמה מהרווארד. היא לקחה חולדות, גרורות. המטרה שלה הייתה להראות האם חלב, שתיית חלב בקרב חולדות, בעצם גורמת להם להתפתחות מינית. עצם זה שהיא לקחה גרורות, זאת אומרת שעדיין יש יכולות שהן לא מפותחות, הרחם שהן לא מפותח, ואז על ידי שתיית חלב או חשיפה להורמונים, האם בעצם תהיה השפעה על גדילת הרחם, ובאמת את זה היא מדדה על ידי משקל הרחם ועובי הרחם. מה שהיא עשתה, היא לקחה את החולדות האלה, נתנה להם חלב דל שומן מסחרי מהסופר לקבוצה אחת. קבוצה שנייה קיבלה איזשהו תחליף חלב. תחליף חלב זה לא חלב, זה איזשהו משקה שמתאים מבחינת הרכב הרכיבים התזונתיים שלו, חלבון, אסידן וכל הרכיבים שאנחנו מכירים. וקבוצת ביקורת שקיבלה, סליחה, אבל אותו תחליף חלב הוסיפו הורמונים מסוג אסטרוגן בכמות שיש בחלב, וקבוצת ביקורת שקיבלה רק את התחליף חלב. ומה שאנחנו רואים זה שהקבוצה של העכברות הגורות, החולות הגורות, שקיבלו חלב עם חלב דל שומן ואת התחליף חלב עם האסטרוגן, הייתה עלייה מובהקת בעובי רירית הרחם ובמשקל הרחם. כלומר, המסקנה שחלב מהסופר
הורמונים במינון שנמצא בחלב מהסופר גורמים להתפתחות מינית מוקדמת בקרב חולדות. אבל עכשיו תגידו, חולדות זה חולדות, מה עם בני אדם? אז זה המחקר הקליני היחידי שנעשה על בני אדם ככל הידוע לי, והתוצאות שלו, למרות שהוא מאוד קטן, הן מאוד מטרידות. במחקר הזה לקחו 7 גברים צעירים בגילאי 19 עד 21, ועוד 6 ילדים לפני גיל בגרות מינית. לפני מבחן, בעצם לפני הבדיקה של החלב, 3 ימים לפני זה היה להם אסור לשתות חלב, ואז ביום של המבחן הגברים היו צריכים לשתות ליטר חלב תוך 10 דקות, והילדים חצי ליטר חלב תוך 10 דקות, בדקו להם בעצם את רמות ההורמונים האסטרוגנים והפרוגסטרון לפני ואחרי המבחן, בשתן ובדם. אם אנחנו מסתכלים על הגברים, אנחנו יכולים לראות שהייתה עלייה מובהקת בהורמוני מין נקביים בדם, והיה דיכוי של הטסטוסטרון בדם. ובבדיקת השתן אנחנו יכולים לראות בצורה מובהקת את כל ההפרשה של ההורמונים האלה, האסטרוגנים והפרוגסטרון. והמסקנה של החוקרים, שוב פעם השקף קצת מיישה זמק, התוצאות הוא שההורמונים בחלב הן נספגות וגורמות בעצם אצל גברים לדיכוי הטסטוסטרון. אם אנחנו מסתכלים על ילדים, לילדים לא רצו לעשות בדיקת דם כדי לא לדקור אותם, עשו להם רק בדיקת שתן, ואנחנו יכולים לראות גם כן באופן מובהק עלייה בכל הרמות של ההורמוני מין. אבל הורמוני מין הם לא ההורמונים היחידים שקיימים בחלב פרה. מדובר גם על הורמונים שקשורים לגדילה, פקטורי גדילה, אם אתם שמעתם על growth hormone ו-IGF-1, אלה הורמונים שבעצם יש להם השפעה על גדילה. רגע, זה מחקר, זה גם מחקר של הרווארד, זה מחקר קטן של 2 מחקרים קליניים שריכזו אותם באותו מאמר. המחקר הראשון נעשה על 46 ילדים, כיתה שלמה במונגוליה, שרובם ביום יום שלהם לא צרכו כלל חלב, ומקסימום צרכו בממוצע פחות ממנת חלב ליום. מה שנתנו להם זה לשתות במשך כל יום כמות ששקולה ל3 מנות חלב ליום, חלב מלא, שקצת יותר מ-3%, ולפני הניסוי ואחרי הניסוי בדקו להם את רמות הגרוף הורמון והאינסולין גרופקטור 1, הגרופקטור גדילה. והממצאים שלהם היו נורא מעניינים. הילדים גבהו בממוצע 1 סנטימטר באותו חודש, הבנות עלו במשקל 650 גרם בממוצע, הבנים עלו במשקל 230 גרם בממוצע, ונמצאו רמות של הגרוף הורמון והאינסולין, גרוף פקטור 1, אותם ערכים של ההורמונים שנבדקו, ברמות גבוהות בצורה מותאמת. זאת אומרת, יש פה השפעה, כמו שאמרתי, הילד צריך לגדול מהר, אז אנחנו רואים את זה גם פה. אז הראינו שצריכת החלב הביאה לעלייה מהירה בגובה, והשאלה שהחוקרים בעצם שאלו, יכול להיות שהילדים פשוט היו באיזשהו חסר הזנה, שחסר להם משהו והם היו צריכים מזון כדי לעשות קטשאפ, כדי להשלים את הגדילה. אבל החוקרים אמרו שלא, בגלל שהפרופיל של ההורמונים, של ההורמוני גדילה האלה, לא תואמים מצב של חסר בהזנה. אז המסקנה שלהם, שתיית חלב עלולה להעלות את ההורמונים האלו בילדים וילדות לפני גיל בגרות מינית. הם מציעים שבחלב יש באמת את החומרים הביו-אקטיביים האלה שעושים סטימולציה לגרוף הורמון. החלק השני של המחקר הוא על 26 ילדות מבוסטון שהם צרכו בממוצע כ5 מנות חלב ליום. זה ביום יום שלהם, לפני המחקר. ומה שהם עשו, הם העבירו את אותן בנות לשבוע אחד של תחליף חלב. תחליף חלב עוד פעם זה איזשהו משקה שהוא לא חלב, רק מתאים מבחינת הרכב התזונתי. ואחרי אותו שבוע נתנו להם לשתות כמות שקולה של 3 מנות חלב של חלב דל שומן. וגם להם נבדקו בכל שבוע פקטורים של הגרוף הורמון והאינסולין גרוף פקטור 1.
ומה שהם ראו, שבאמת ריכוזי ההורמונים האלו היו גבוהים יותר בשבוע של התערבות של החלב, אבל הם לא היו גבוהים בהרבה, וגם לא היו מובהקים סטטיסטית. ומה שהם הסבירו זה שהבנות רגילות בבסיס שלהן לכמות חלב כל כך גבוהה ולחלב שמן, שלמעשה במחקר, בניסוי עצמו, הם צריכו הרבה פחות חלב וחלב דל שומן. אז ראינו שחלב תורם בעצם לצמיחה לגובה. וכשאנחנו רוצים למצוא קשר בין מזון לסרטן, זה כמעט בלתי אפשרי. כי קשה מאוד לעשות ניסויים קליניים בקשר בין מזון ואיזושהי מחלה, כי צריך לעשות ניסוי תרבותי ארוך זמן, כמעט ואין מחקרים כאלה. אבל כן אפשר למצוא את הקשר בין גובה לסרטן ההרמונית ברמת הקרוב לוודאי, וקרוב לוודאי שגובה קשור לסרטן הלבלב, וברמת ההוכחה הגבוהה ביותר גובה נמצא קשור לסרטן השחלות, לסרטן המעי הגס ולסרטן השד. עכשיו, הארגוני ה-World Cancer Research Fund, ובכלל כל ארגוני החקר לסרטן, הם לא אומרים שגובה הוא גורם לסרטן, אלא הם אומרים שהגובה הוא איזשהו סמן שבעצם מצביע על זה שאנשים בילדות שלהם נחשפו לחומרים חיצוניים, סביבתיים, ביניהם להורמונים שיכלו לגרום בעצם להאצה בגובה. וצריך להבין שאנחנו יודעים שחלב מעלה גורם להאצה מוגברת בגובה, זה משהו שגם מועצת החלב מתגאה בו, אנחנו יכולים למצוא את הנתונים האלה בחוברות השיווקיות שלהם. ואנחנו גם רואים שבאמת סרטן השחלות, סרטן השד וסרטן ההורמונית הם גם סרטנים שקשורים בהורמונים. אז למה חלב? אני חוזרת להתחלה, לשקף הראשון. כשאנשים אומרים אנחנו צורכים חלב בגלל הסידן. אבל, ובאמת אצל רובנו המשוואה חלב שבסידן שווה עצם בריאה, הוא לא מה שבאמת חושב ארגון הבריאות העולמי. בדוח האחרון שארגון הבריאות העולמי הוציא על מחלות כרוניות, בפרק על אוסטאופורוזיס, אני הבאתי לכם פה אלה ההמלצות, אתם לא תראו בכלל את המילה חלב ומוצריו. אתם תראו פה ירקות, אתם תראו פה סויה, אבל חלב לא. גם סידן הוא שחקן משני בלבד. סידן הוא חשוב, אבל הוא לא הדבר העיקרי, וכשאנחנו רואים שיעורי אוסטאופורוזיס, כשהרמות נמוכות מ-500 מיליגרם ביום, אנחנו, ההמלצות בישראל הן אדירות, הן לא קרובות לזה, הן כמעט 1,000. לא, הן 1,000. לילדים זה פחות. אז אני אסכם בזה שאני אדבר על הרווארד, אני אוהבת אותם. הם אומרים, סידן זה חשוב, כן, אבל חלב הוא לא המקור היחידי לסידן, והוא בהחלט לא המקור המיטבי לסידן, יש לנו הרבה מאוד מקורות אחרים, חשוב לגוון, הזכרתם פה את העלים הירוקים, זה כמה שיותר גיוון, זה הדבר החשוב, תודה רבה.